ברוכים הבאים, בטיפ השבועי, למשתמשי קטיע שלום, השבוע נראה איך לחלץ פאה בודדת מתוך משטח של נפח סגור. במקרה הזה יש לנו גוף צילינדרי, חלול עם עובי לא מבוטל, עם פיצ'רים ישרים בצדדים, ואנחנו יכולים לראות בעצם שאם ננסה לחלץ את המשטח שלו, נקבל בעצם או את כל המשטח בפנים ובחוץ עם הלמעלה והלמטה או בעצם רק חצי משטח אפילו פחות מזה אם אנחנו אומרים לעשות no propagation הפתרון שלנו הוא בעצם לחלץ את כל המשטח כולו על כל הנפח ומתוכו להפחית ולחתוך את החלקים שלא צריך זה נעשה באמצעות פקודת join אנחנו בעצם בוחרים את כל המשטח כולו, ובתוך join יש אופציה להפחית אלמנטים שאותם אנחנו לא רוצים. אנחנו נסמן את כל האלמנטים האלה, ונאשר, ואפשר לראות שבעצם עכשיו ממשטח סגור שהיה לנו קודם, קיבלנו משטח אה, פתוח. וברגע שיש לנו משטח שהוא אה, בעצם פתוח, אין לנו בעיה לעבוד עם פונקציית ה-split, כמו שאנחנו מכירים. להשתמש באקסטרקט בשביל להגדיר את העקומה שבאמצעותה חותכים ובאמצעות split, כלומר שאנחנו רוצים לחתוך את המישור כולו באמצעות העקומה שכרגע חילצנו וצריך לבחור את הצד שרוצים לחתוך ואת הצד שרוצים להשאיר ובעצם עכשיו אם נעשה הייד לה סוליד אנחנו רואים שקיבלנו רק את המשטח החיצוני מה שהיינו חפצים בו מלכתחילה זהו, עד כאן לשבוע. תודה רבה ולהתראות.